החלטה פחות נכונה של פוקסמן במחצית הראשונה. עכשיו, אבל מאוד משמעותית. מאוד? מה זה? עכשיו 10 שחקנים של כפר סבא, וביתר יכולה לנצל את זה, וזה יכול להגיע עכשיו! מהר מאוד זה מגיע! אלי רנטר משווה! ביתר ירושלים חוזרת! תראו איך משחק הכדורגל מתהפך! זה הכדורגל רבותיי, וזה קורה, המצב רוח משתנה, עדר, שוויון. אני רוצה לראות עוד פעם את המבשל שעדיין שוכב על הדשא מחוץ למגרש, כי הוא ספג שם המכה, אני לא מצליח לראות מי זה, אולי זה קונסטנטין, אבל מי שבישל את הגול... ראית הכדור מצוין, קונסטנטין, אתה רוצה את זה? ועכשיו! הכיף של עטר, ה-2-1 של ביתר ירושלים, שעושה את המהפך כמו במשחק הקודם בין הקבוצות. איזה מהלך נהדר, עידן ורד שולח כדור פנטסטי, קונסטנטין שנותן מחצית שנייה נהדרת, מבשל, ואלי רנטר עם צמד, מהפך דרך אגב כבר הפקיעו היום כפר סבא, וזה לא! החמצה של סוכונה, איתמר ניצן לוקח את הפנדל, דרדלה שאי אפשר כן. מטוסיניו גטון מצליח להגיע לכדור אבל לא מספיק טוב, עידו ביתה! אתה מבין איזה חינוך, זה גאוני, מגבו עם הסיבוב אל המשקוף ופנימה, איזה שער ענק, שער שמכריע את המשחק, שער שגם חוגג יודע, משאיר אותו בליגה, הוא מצדיע למגבו, גם אנחנו, 3-1. בוא נהיה מדויקים, אני לא הייתי נגד ההכנסה של מגבו, אני הייתי נגד ההוצאה של פרדו, אבל מגבו, תשמע, מגבו גם בשנה שעברה,